אדוני, לפנק אותך בשמניים. כמו שמסאז' עושים רק אצל מסאג'יסט, הלוואה לוקחים רק מבנק. או מהבנק שלכם, או... הלוואה טובה ירושלים, מבנק ירושלים. עד 100,000 שקלים ללקוחות כל הבנקים. או הבנקים. איך שלא אומרים את זה? נו, תלחצו, תלחצו. יותר למה תחשבי. תלחצו. אז אתה בעצם מרגיש שאתה רודף אחרי הזנב של עצמך. כמו שטיפול פסיכולוגי עושים רק אצל פסיכולוג, הלוואה לוקחים רק מבנק. או מהבנק שלכם, או... הלוואה טובה ירושלים, מבנק ירושלים. עד 100,000 שקלים ללקוחות כל הבנקים. או הבנקים. איך שלא אומרים את זה. תלחצו, תלחצו. מה זה, מה עשית לי?